פנסי עושה חיים אצלי. אני יושב, קרמית פינקה אותי עם אייס קפה, הבאתי לקרמית עם עגלת סופר, שטיח, שואב אבק, משאבה, משאבה לאופניים וגם לכדורים מקצועית, וספרים לאיתמר כמו ניסויי מדע בבית ועוד משחקי חשיבה. ובעוד שפה בונים בניין, אני קניתי דירה שהיא פונה לרחוב יעל רום. מזל שזה פונה לשם. מי צריך מגדל מול העיניים? שיהיה לכם יום מקסים, מלא נתינה ללא תנאי, ותמיד תזכרו, החיסון הכי חשוב בחיים זה ואהבת לרעך כמוך.